אהלן חברים, ברוכים הבאים לפרק נוסף בפודקאסט שלנו, פרק מספר 10, יקיר שמחון, בן קורקוס. בוא'נה, הגענו כבר לפרק 10. פרק 10 זה יפה. וואלה, זה יפה, מכובד. לגמרי. אז כמו שאמרנו, אנחנו עושים פרקים קצרים, מעניינים, כמה שיותר. בוא נתחיל, בוא נרוץ. יאללה, קדימה. יש לנו דבר מאוד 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 מעניין בעיר, שבעיניי זה, אתה יודע, כמו הצעד הראשון, כמו שתינוק צעד ראשון עושה, כן? אז זה חדש וכולם מתלהבים, אז זה הצעד הראשון של טירת כרמל בפן של הפינוי-בינוי. יש מתחם, אחד המתחמים הכי גדולים, תכף נדבר עליו, בטירת כרמל, של חברת רייק, שזה בעצם מתחם של הרצל, ביאליק, מוצקין, מתחם ענק, שבעצם הולכים והתחילו כבר לעשות פריסל. זה המתחם אחד הוותיקים בעיר. אחד הוותיקים. כן. ואחד הגדולים גם, שמה, זה רצועה עצומה. מתחם ענק. אז בן, בוא תננו ככה קצת כמה מילים על המתחם הזה, מה שאתה יודע. טוב, שאני הגעתי לעיר משנת 2013, אז עוד שמעתי על המתחם הזה, שבעצם מקדמים אותו. לקח להם קצת זמן, אבל אנחנו מדברים פה על פרויקט מאוד מאוד גדול, כן? אני אתן קצת מספרים, כן? אנחנו מדברים על כמעט 1,285 יחידות דיור. חדשות. כמה קיים? היום 210. 210 דירות. זאת אומרת, מפנים 210 והולכים לבנות? כמעט כפול 6. זה מכפיל של כמעט 6. שתבין. זה מכפיל מדהים. מכפיל מדהים. זאת אומרת שבסוף, אני בטוח שזה היה אחד הנושאים היותר מורכבים, כאילו הדיונים בין העירייה לזה, אבל עכשיו נתנו להם את המכפיל הזה, שזה אחלה. אז הולך להיות שם באמת שכונה קטנה. ממש שכונה, אפילו לא קטנה הייתי אומר. מה זה שכונה? הם יושבים קודם כל, זה 40 כמעט דונם, 39 דונם יש שם, כן. נקודה משהו. זה שטח עצום. נכון. הולך להיות שם רק 10 דונם של שטחים ציבוריים. 10 דונם של שטחים ציבוריים. בסדר? זה גם, זה משהו מאוד מאוד משמעותי, פארקים, שבילים. כמובן שמן הסתם הולך להיות שם מבנה ציבור. לפי מה שאני רואה פה, מבנה ציבור הולך להיות 4,700 מר, במקום 1,000. וואו, שזה הרבה. מאוד משמעותי. גני זה ילדים, בתי ספר, מתנס, גינות ציבוריות, דברים כאלה בעצם לטובת הציבור. מדהים. ושוב, לסבר את האוזן, היום זה מתחם של 40 דונם כמעט, שיושבים בו סך הכל 210 דירות, כן, אבל זה מתחם גדול, זה רחוב שלם, רחוב שלם בטירת כרמל, יותר נכון 2 רחובות, שבמקומם יקומו, במקום ה-15 בניינים הישנים, הולכים לקום 13 חדשים, כן, פחות בניינים ממה שקמים, אבל עד 30 קומות. נכון, בין 25 עד 30 קומות. שזה מדהים, זה מטורף וזה יוצא דופן, והולך להיות שילוב של מסחר בכל החלק התחתון בעצם של הרחוב הזה, שזה מעניין, כי זה נגיד משהו שטירת כרמל פחות אופיינית לו, בכל הקטע של המסחר ברחובות. זה קיים בצירים הראשיים, הרצל ז'בוטינסקי, אבל שאר הרחובות, מקומות בודדים שיש מכולת שכונתית כזאת. נכון, מסכים איתך בהחלט, וזה בשורה לעיר. תספר לנו קצת מה מוכרים שם, אתה יודע? קודם כל אין משהו רשמי עדיין מחברת רייק, זה כל מיני חברות שיווק כאלה ואחרות שמייצרות הרשמות לפי מה שאני מבין. כרגע מה שאנחנו יודעים שהם כבר קיבלו את האישור לטאבה. טאבה אושרה, בקשה להיתר, והם התחילו פריסל. יש כאלה יזמים שמתחילים עם פריסל אחרי הבקשה להיתר. זה ההחלטה שלהם. אבל זו החלטה שלהם. אני יודע שהצפי לאכלוס שם זה 6 שנים. ממה שאני יודע. כי מה, אם אנחנו מדברים רגע על לוח זמנים, למה זה 6 שנים? בוא נאמר, בקשה להיתר, נניח אנחנו רגע במסלול מקוצר, יהיה שנה, אני יודע. נגיד. היתר, צו הריסה, עוד שנה. אז תעשה את החישוב עוד 4 שנים, עוד 4 שנים, 3 שנים רק הבנייה. של הבנייה. כן, זה פחות או יותר הדבר זמנים. יש פרמטר משמעותי שהם נמצאים בו עכשיו. השלב העיקרי לפי מה שאני מבין שהם נמצאים בו, וזה לא מהמקורות המפורסמים ולא מהחברה עצמה, זה מאנשים שדיברתי איתם שגרים במתחם, שיש בעצם משהו כמו איזה 9 מתנגדים לפי מה שאני מבין. לא יודע להגדיר אותם מתנגדים, בהגדרה הם מתנגדים, כי הם לא חתמו בעצם על הפינוי-בינוי, ובעצם צריך להגיע איתם או לפשרות או להסדרים, או דרך בית משפט בכוח מה שנקרא,
להבנתי, כבר התחילו דיונים והתחילו כבר שיחות וניסיונות גישור בעצם בין עורכי הדין של החברה לבין הדיירים המתנגדים, ותהליך כזה דרך אגב בית משפט פחות אוהב מתנגדים שאין להם סיבה משמעותית, בטח שהשינוי המשמעותי זה ל-210 דירות, 210 דירות, בכל דירה כזאת יש נפש, יש משפחות שגרות, שמחכות ומשתוקקות כבר מעל עשור שהפרויקט הזה יצא לפועל. שכל תקופת המלחמה, השנתיים האחרונות, הם רצו למקלטים במקום שיהיה להם ממ"דים בבתים. נכון. כל התקופה הזאת, אנשים מבוגרים שבקושי עולים במדרגות, מוצאים את עצמם, עולים לקומה שלישית, רביעית ברגל, בלי מעלית, ולפעמים חושבים לעצמם, האם אני צריך לצאת מהבית? כי קשה לי לעלות חזרה. אז זה כאילו המחשבה של האנשים האלה. ולהבנתי, בית המשפט היום פחות מקבל את הדעה של האנשים האלה, ויותר תומך בקדמה ובהתחדשות. כמובן, הוא מחייב את היזמים לתת פתרון הוגן והולם כלפי האנשים האלה. זאת אומרת, אם הדרישה שלהם היא הגיונית, טענה כזאת או אחרת, אז בית משפט באמת ינסה לתת להם את מה שהם צריכים לקבל בתמורה שלהם. כן. ואם לא, אז לא. בואו נדבר רגע על אחת ההתנגדויות המשמעותיות שאנחנו שומעים בשנים האחרונות בכל נושא הפינוי-בינוי. יש את הקטע הזה שאנשים בעצם הרחיבו את הבתים שלהם לפני 20, 30, 40 שנה, ועשו את זה ללא היתר. נכון, והם רוצים בעצם לקבל את אותה תוספת שהם עשו. נכון, לפי המטרים הקיימים. נכון. וזה בעייתי. כי מצד אחד אתה אומר, אני קצת נותן למי שעבר על החוק לגיטימציה, לעשות את זה שוב פעם, או לאחרים, כן? ומצד שני, אני יכול להבין אותם, לפני 30-40 שנה, לא יודע אם היה פיקוח, אני לא הייתי פה, אז אני לא יודע אם היה פיקוח ברמה הזאת ואיך התנהלו, כי המון עשו את זה. נכון. כן, בטח בפריפריות. אז זה סביר, לא סביר. מה דעתך על הדבר הזה? קודם כל, אני חושב שאם הכלל אומר שכולם מקבלים באופן שווה, אז צריך ללכת לאופן השווה. אם בן אדם עשה את זה, שהוציא היתר, הוציא אישורים, הוציא כל הדברים האלה. צריך להכיר בזה, אין ספק. אם הוא עשה את זה מהיתר, ברור שחייב להכיר. ברור, אבל מי שעשה בלי אישורים, בלי זה, אין מה לעשות. תראו, בסופו של דבר, העולם שייך לקדמה, בסדר? ואי אפשר להתעסק במה שהיה בעבר, במה שזה. בסוף הזמן עובר, ובסוף אין מה לעשות, המבנים האלה ישנים, המבנים האלה לא עומדים בתקן בשום תקן, לרעידות אדמה. חלק מהמבנים מסוכנים גם. בדיוק, מבנים מסוכנים, רעידות אדמה, מלחמה, מספיק, אין מה לעשות. זה המצב, ואנשים צריכים לדעת לקבל את זה. אני חושב גם שמגיע להם לגור במשהו יותר חדש. מגיע להם, למה לא? חד משמעי, מסכים איתך. אתה זוכר מה התמורות שקיבלו הדיירים בפרויקט הזה? אם אני לא טועה, תוספת של 25 מטר. 25 מטר על הקיים. זאת אומרת, אם יש לי דירה נגיד של 75 מטר, אני מסיים את זה עם דירה של 100 מטר, 4 חדרים, מרפסת, חנייה. כן, בטח יש חישוב ברוטו, נטו, אז הם קצת מורידים להם כמה מטרים, אבל כן. זה הכיוונים. מדהים. מי שעשה שם עסקת של פינוי-בינוי, משקיעים, הרוויח. ירוויח. גם מי שיקנה היום ירוויח דרך אגב, אם יש עסקאות למחירה. כן. כי... טוב, בואו נדבר רגע על המספרים. עזוב את התקופה של השנים. קודם כל, רגע, שנייה, אמרנו שזה המתחם פינוי-בינוי הראשון, בסדר? הראשון שמוכרים בו יחידות בטירת כרמל. נכון. לא הראשון שקיבל אישור טאבה, לא הראשון שהכי מתקדם. לא, אני רוצה להדגיש את זה, אני רוצה להדגיש משהו, כי הרבה אנשים שואלים אותי, מה ההבדל בין תמ"א לפינוי-בינוי, או כל הדברים האלה, כי כבר הורידו בניינים בטירת הכרמל, בסדר? ריני הוריד לא מספר בניינים. נכון, אבל הם הורידו את זה בצורה שונה, לא בצורה של פינוי-בינוי, בצורה של טאבה נקודתית לאותו בניין, שבעצם ביקשו להגדיל נקודתית. הורידו בניין 2 ואמרו, אנחנו רוצים נקודתית, לבקש הגדלה של זכויות או ניצול מקסימלי של הזכויות הקיימות, לפי מה הם יכולים להוריד 2-3 בניינים נקודתי ולעלות בניינים בזה. מתחם פינוי-בינוי זה הגדרה של מתחם גדול, של המון יחידות דיור, המון רכבת גדולה, שטח ענק, זה בעיקר. אז כרגע, זה המתחם היחידי, כרגע, נכון, עכשיו, יש עוד מתחמים שכבר קיבלו אישורים וכאלה, כן? שכרגע הוציאו כבר פרי-סייל לאנשים, בסדר? שאנשים יכולים זה. עכשיו, אתה יודע כבר את המפרט של הדירות שהם מוציאים שם. כן. בוא נדבר על זה קצת. יהיה דירות 2 חדרים, של באזור 50 מטר, עם מרפסות של 20 מטר, שוב, זה מה שרשום, רשום כ-20 מטר, זה אומר
כל עוד לא התקבל היתר, אז הם לא יכולים עדיין להתחייב על מטרים ודאיים במצב הזה. זה ההבדל בין רוכשים שרוכשים לפני שיש היתר, זאת אומרת בשלבים כאלה של פריסל, לבין רוכשים שירכשו אחרי היתר, ששם בעצם התוכנית אושרה כבר, והם יודעים בדיוק איזה דירה, איזה יחידה, כמה מטר בדיוק על הסנטימטר. אז יש דירות 2 חדרים, דירות 3 חדרים, דירות 4 חדרים, 5 חדרים ו6 חדרים. המנעד מאוד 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 רחב, אני מזכיר שיש פה 1,230 יחידות, נכון? משהו כזה. 1,284 יחידות חדשות, זה מה שאושר בטאבע, אז הולך להיות פה מנעד מאוד רחב. זה אומר שזה ייתן מענה לזוגות צעירים שרוצים לרכוש דירה סביב ה1,300,000, 1,400,000, 2 חדרים, 3 חדרים, עולה לאזור ה1,500,000, 600,000. בן אדם בודד גם שיכול לגור. זאת אומרת שיש מנעד רחב. יש מנעד מאוד רחב בגדלים של היחידות עצמן בעצם, 2 חדרים עד 6 חדרים. זה יכול להיות בן אדם רווק, רווקות, לא משנה מה, כן? גרוש, גרושה. גרושים, נכון? גם אנשים מבוגרים שלא רוצים את הדירה הענקית. נתקלנו בהמון גירושים פה בעיר בזמן האחרון. בכלל בארץ, אין מה לעשות, זה חלק ממה שקורה בתהליכים פה. כן. כל אחד יעשה מה שטוב לו ונכון לו. אז דירות 2 חדרים, 3 חדרים, 4 חדרים, 5 חדרים ו6 חדרים, שזה מאוד מאוד מעניין, כי נכון להיום יש רק פרויקט אחד עתידי בעיר, שמדבר על דירות 2 חדרים, וגם זה בעירוב שימושים עם משרדים ומסחר וזה, זה פרויקט אחר לחלוטין, הוא גם לא באזור מגורים יהודי, הוא באזור בכלל... יותר מסחר. יותר, מה זה יותר? רק מסחר, אין שם עוד משהו נוסף חוץ ממסחר. אבל שם דווקא זה פרויקט מעניין. הכל מעניין. כי יש לו גם את הנוף ואת הזה, ועושים שם כזה. אבל שים לב, רייק, לא, בפרויקט הזה 1,284 יחידות. אבל אתה יודע מה זה אומר לי כל הדבר הזה? מה זה אומר? וואלה, תשמע, שינו קצת גישה בנדלן, כל היזמים, ללכת גם לסטנדרט אחר. סתם דוגמה, הפעם היית אומר רק 3, 4 ו5 חדרים, פתאום 2 חדרים. פתאום 6 חדרים? פתאום 6 חדרים, זה כאילו... 6 חדרים הייתי שומע, אבל פתאום 2 חדרים, אתה יודע. כאילו, אומרים, יש מצוקת דיור, בוא נשים את זה, ניתן את זה לקהל לא יותר רחב, אתה מבין? דרך אגב, אני בחיפה מכיר המון, מכרתי המון דירות 2 חדרים בפרויקטים חדשים. בחיפה, כמו מגדל אחד העם באדר, או בעיר התחתית בפרויקטים ש-KTV עשו, או במגדל של מולה, אנדור בעצם, ששם בעצם זה מאוד מאוד נפוץ, אבל שם זה אזורים סטודנטיאליים, זאת אומרת זה אזורים שהייעוד שלהם מראש, זה אזורים שהולכים בדיוק לחבר'ה צעירים, בחור שעובד בבר ממול, בסדר? וגר בדירת 2 חדרים, שהחדר שינה לרוב זה ממד, והסלון הם לא צריכים יותר. לא צריך יותר. דרך אגב, הייתי ביום שישי, הראיתי דירות למשקיעים שהגיעו מהמרכז, בחביב הרייק, פרויקט של שתית, בזלמן שניאור, פרויקט של שתית שנבנה לפני 6 שנים, איפה שנפל הקיר, שזה בגלל זה הם לא רוצים את הדירה דרך אגב, כי הם חוששים מכל הפרוצדורה של ההמשך, אבל מה שמעניין, דירת 2 חדרים, גר שם בחור צעיר, ומי שמחליף אותו, סטודנט בטכניון, אחלה, מגניב, שלם 3,500, או 3,400. מעולה, מה רע? אז גם בטירת כרמל, גם בחיפה, אבל בכל עיר צריך לתת מענה גם לחבר'ה הצעירים. אז דירות 2 חדרים, בעיניי, קודם כל זה השקעה מעניינת, כי תמיד יש ביקוש ל2 ו3 חדרים. תמיד יהיה גם ביקוש לדירות הגדולות, כן? אין מה לעשות. שכירות, ככל שהמחירים עולים, מחירי הרכישה מתרחקים בעצם מהזוגות ומהאנשים פחות יכולים לרשות את זה לעצמם, ואז בעצם השכירות הופך לאלטרנטיבה, וגם אם השכירות עולה, עדיין, כל עוד המחירים מתרחקים מהאנשים, השכירות זה האלטרנטיבה היחידה למגורים. היום שכירות זה דבר שהוא, באמת, אנשים מחפשים אותו בכמויות. אתה יודע, אני מדבר איתך, שולחים לי אנשים הודעה, תגיד, הדירה הזאת יכולה גם אולי להשכרה? נכון. הרבה. נכון. כאילו, אין דירות להשכרה. נכון. זה משהו... אז בוא נדבר כבר, כי נכנסת לנקודה הזאת. נקודה מעניינת, כי אחד השלבים הבאים, זה כמובן בפרויקט הזה, הסדרה עם כל המתנגדים, בין אם זה בפשרה, גישור או דרך בית משפט, ושלב אחר כך, לאחר מכן או במקביל, הוצאת היתר בנייה וכמובן היתר להריסה, אבל יש לנו 210 דירות, 210 דירות שאנשים גרים בהם, בסדר? עכשיו, 210 דירות שצריכות להתפנות. וואו, במקביל. הם צריכים דירה להשכרה. הם צריכים דירה להשכרה. קודם כל זה אומר שהולך להיות עוד 200 משפחות שמחפשות דירות בטירת כרמל, שגם ככה יש פה מחסור
פסיכי. מטורף בהיצע. מה יעשו? לאן ילכו? איפה הדירות האלה? אין לי מושג. הרי נותנים אליהם לוח זמנים, יגידו, תוך 3 חודשים תמצאו דירה, תוך 4 חודשים תמצאו דירה. מה? איך ימצאו? זה לא קל, פשוט. לא רק זה, גם מחירי השכירות עלו. נכון, בצורה מטאורית. אז נגיד דירת 3 חדרים במוצקין, תקבל 3,000 שקל. איפה המשפחה הזאת הולכת לגור? כן. שאלה טובה. תמיד שאלה טובה. את האמת, היה לי איזה לקוח כזה, שהורידו לו דירה בז'בוטינסקי, 59. אבל זו תקופה אחרת. בדיוק, והם בעצם היו צריכים למצוא דירה, הם נתנו להם שכירות ביזם, אבל הוא עוד הוסיף כסף, עוד איזה 1,500-2,000 שקל, משהו כזה או משהו כזה, הוא אמר לי, רק על התקופה. גם היה לו קשה מאוד למצוא דירה, הוא אמר לי, לא. גם מאוד קשה וגם, אבל זה לא נגמר רק בשכירות. האנשים האלה שהם בעלי דירה, פתאום הם הופכים להיות בבחינה של בעלי נכסים חדשים, שבצדק, אני מבין את הבעלי נכסים האלה, כן? אז תחשוב באדם גר 30 שנה בדירה במוצקין, אומרים לו תכף עוד 5 שנים, 4 שנים הולך להיות לך דירה חדשה, אבל רגע לפני שאתה יהיה לך דירה חדשה, לך תגור בדירה לא שלך, ואז בעצם הם באים ואומרים, תראה לי מי אתה, תראה לי מה אתה, איפה אתה עובד, כמה כסף אתה מכניס, תראה לי את היכולת שלך, לא רק זה, אולי תביא לי גם ערבים, אבא, חברים, משפחה, לא משנה מה, כן? תביא לי ערבויות, פתאום באדם מבקש ממנו ערבות בנקאית, 10, 15 אלף שקל. שוב, כל אחד יעשה מה שנכון לו, כן? משני הצדדים. אבל האנשים האלה ממצב שהם בעלי דירות הולכים להיות סוחרים והם לא רגילים גם לשוק הזה הרבה פעמים. הם לא רגילים לשוק הזה הרבה פעמים. מסכים איתך. והם מוצאים את עצמם עכשיו פתאום בבחינה של אנשים אחרים. גם ככה קשה למצוא דירות, אז עד שהם מוצאים דירה אז גם בוחנים אותם, וזה לא נעים. אבל זה מה שיש. וזה מעניין. בכל אופן, רצינו שתדעו שיש את הדבר, את המתחם הזה, שזה חדש. ומי שרוצה יכול לדבר איתנו, אנחנו נעזור לעשות שום עסקאות. בדיוק, וגם זה משהו שחשוב שתדעו, שיש עוד אלטרנטיבה כרגע למצוא דירות באזור. וזה, לגבי זה, בוא נשים את זה כרגע בצד. יאללה. אנחנו נדבר על משהו מעניין חדש שראינו. תספר לנו מה ראית בדיוק, יקיר? לפני איזה יומיים קפץ, מישהו העלה סקר בפייסבוק באחד מהקבוצות, שבעצם שואל את הציבור, את האנשים, תושבי העיר, מה חסר לכם בטירת כרמל? ואז היה שם בסקר, אני לא מצאתי את הפוסט הזה שוב פעם, אבל אני זוכר בערך, היה שם קולנוע, קניון, סלש מתחם ביג, בסדר, מתחם קניות, אולם תרבות, קאנטרי קלאב עירוני, או חנויות או מסחר או דברים כאלה ואחרים. וזה היה פוסט יחסית שקיבל הענות יפה. ועברתי קצת על התגובות, וראיתי שאנשים רושמים, חסר ככה, חסר ככה, חסר ככה, חסר ככה. אז אמרתי, רגע, בוא נראה. בוא נדבר רגע אנחנו, כי אנחנו תושבי העיר גם כן. מה חסר לנו? מה חסר בעיר? מה אתה מרגיש שאתה היום לא יכול לקבל בטירת כרמל, וזה מצריך ממך לצאת מטירת כרמל לעיר אחרת בשביל לצרוך את זה או לקבל את זה? קודם כל, מרכז מסחרי גדול, עם רשתות, חברות גדולות. קניון או מתחם... קניון או מתחם ביג. לא משנה, מתחם. ביג זה חברה ספציפית. אוקיי, אנחנו לא מפרסמים שום דבר, אבל לא משנה. מתחם מסחרי או קניון, ששם יש לך רשתות וכל הדברים האלה. היום אני כתושב טיראי, אם אני רוצה ללכת שם, אני צריך לצאת לחיפה. אם אתה צריך לקנות בגדים לילדים שלך... אז רוב הפעמים אני אצא לחיפה. באחד מהרשתות הזה. אז חיפה, נכון? נכון. יופי, אם אתה רוצה ללכת לקולנוע... גם. הולך לחיפה. הולכים לקניון חיפה. אם אתה רוצה ללכת לבית קפה... בית קפה, יש לנו בית קפה אחד פעיל, ששם אפשר לשבת, וגם יש את הרומא, היום החדש. יש את המקום של עידן, של מה שהצפחית, אני לא זוכר אם זה עדיין אותו שם. נכון. ויש את הרומא. נכון. שזה גם חדש. נכון. וגם דרך אגב, המקום של עידן, בין כמה? 3 שנים. אולי. נכון. אז ככה בסוף, יש פה מחסור יש לך היצע מצומצם מאוד. נכון. אני מרגיש בעיקר, אם אנחנו מדברים על עסקים, שיש פה בעיקר עסקים למזון מהיר וכאלה, לעומת מסעדות. מסעדות כמעט ואין. כמעט ואין. למרות שעוד פעם, יש לך כמה, אבל חסר. מה יש לך? יש לך פה פיאנו, יש לך רוסו, ששתיהם עולות או משבצת. נכון. עכשיו פתחו מסעדה חדשה. פט גיא, שזה... עכשיו, חדש. פט גיא, המבורגר. בסדר. בשר שזה לפני זה... לפני זה היה רובן ולפני זה היה קפה. נכון, יש לך רק את הבורגרים של זה. ובורגרים כמובן. נכון. נכון.
אבל אם אתה רוצה ללכת לארוחת ערב עם אשתך, אז האופציות מצומצמות. מצומצמות, די מצומצם, כן. נכון. אתה כבר תעדיף לצאת כבר כנראה... לכיוון חיפה. לכיוון חיפה. כן. מעניין. אז מה עוד, רגע, אז אנחנו מדברים על זה שחסר עסקים של תחום המזון שהוא לא אוכל מהיר בעצם, נכון? מסעדות, שאפשר לבלות בהם. נכון. ורשתות גדולות. רשתות בעצם לבצע שם קניות לבצע שם קניות. קניון, מתחם, מסחרי, לא משנה, זה אותו דבר, זה נותן מענה בעצם אחיד. נכון. כמובן קולנוע, לפי מה שאני יודע מסיפורים של אנשים שגרים בטירת כרמל, היה קולנוע בקניון לב העיר. אפילו לא ידעתי את זה. אני זוכר שאמרו לי את זה, אני לא בטוח שזה נכון, ומי שיודע ויכול להגיד, אז זה מעניין, אבל יש הרבה חוסר. אבל אני אגיד לך משהו שאני מרגיש שחסר דבר נוסף. נניח ואני רוצה לפתוח עסק בטירת כרמל. מסעדה, בסדר? לארח את כל הזוגות של טירת כרמל שרוצים לצאת. אני רוצה לפתוח מסעדת שף. איפה אני היום יכול? אני עכשיו נוסע עם הרכב, אני רוצה ללכת לסחור מקום. איפה אני יכול? תן לי מקום אחד. איפה אתה יכול? אני צריך 150 מטר, כי אני רוצה לעשות מסעדה, אחלה. וזה לא ענקית, לא ביקשתי מפלצת. אולי בעיקר בשכונות החדשות, גלי כרמל. איפה גלי כרמל? יש לך שם הכל מוזכר, נכון? הכל כבר מוזכר כמעט, כן. יופי. וגם שזה היה פנוי, היה מקום שלא רצו להזכיר למזון. כן. המקומות שהיו פנויים. לא רצו להזכיר למסעדות. אז אין לך מקום, כן. אז האופציה שלי נגיד היום זה נגיד לינק, הבניין שם. ששם גם כבר הכל... ששם גם. מה יש שם? יש שם פיצה, יש שם MPM ויש שם עוד סלטים. נכון. נכון? ויש שם עוד פינה גדולה שלהבנתי הם לא רוצים להזכיר אותה למזון, למסעדה, אבל שוב, מחיר שכירות בהתאם למבנה חדש, בהתאם למחסור בהיצע בעצם, תואם את המצב הקיים. לכן גם כנראה יש מצב גדול, שבגלל זה עומד עדיין פנוי, שטח יחסית גדול. נכון. אז אם אני הולך רגע, יודע מה? בוא נלך לאזור שלנו, המרכז המסחרי שלנו. אין לך דברים קטנות. חנויות קטנות. בשום קשר, חנויות קטנות, 40-50 מטר. ואם אני הולך רגע למתחם החדש שנבנה, בעצם של אמי, כן? אמי סנטר, או שלא קוראים לזה אמי גרופ. שם כן, יש לך, אבל גם הכל תפוס. נכון, הכל תפוס. ולא רק תפוס, הכל תפוס כבר המון שנים. גולדה, לפניו היה בית קפה, וגם יש שם 100 מטר. בורגרים, שנים, אמריקן, שנים, לפי דעתי, מההתחלה שהמתחם הזה נפתח. מההתחלה. יש שם חנות חיות שגם התחלפו, אבל לא משנה, זה עדיין אותו דבר. קופת חולים, לא יזוז, סופר פארם, כמובן לא יזוז. שתי העסקים הקטנים, אחד יש שם קיוסק ואחד חנות של צעצועים, וזה גם המון שנים שם. וסופר ספיר, שגם אין סיבה שיזוז, כי הוא נותן מענה לכל האזור הזה. נכון. אז אין לי. אין לי מקום. אין מקום. מה זה אומר? שאתה צריך לחפש מחוץ לעיר. יפה. למה? אני רוצה לפתוח ולתת מענה בתוך העיר. זה מה שאני רוצה, בסדר? אז בסוף, שיזם או איש עסקים רוצה לפתוח ולהיכנס לטירת כרמל ולעשות פה משהו שחסר בעיר, הוא מאוד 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 מוגבל. ואני חושב שהמתחמים האלה של הפינוי-בינוי חייבים לצאת לפועל, כי הם הולכים לתת אוויר לכל קומות המסחר שלא קיימות. כי פעם בנו רכבות ארוכות, לאחסן את הדיירים, נכון. ככה אני רואה את זה, בסדר, לאכלס אותם כמה שיותר מהר. ופה זה נגמר. ופה זה נגמר. אולי מכולת שכונתית אחת ברחוב ונגמר הסיפור. לא הגיוני. זה ייתן מענה לעסקים. נכון. כל התחום הקולינרי, לא קיים בטירת כרמל. לא קיים. חוץ ממזון מהיר. לא מזון קיים. מהיר, בוא תאכל מהר, פלאפל, שווארמה, פיצה, המבורגר, ותלך הביתה. אבל אם כבר אתה מדבר על הדבר הזה, גם לצורך העניין שוק. שוק... אין שוק. אין שוק. אין שוק בטירת כרמל. אין שוק בטירת הכרמל. נכון. מעניין. לא חשבתי על זה אף פעם. כן. וברוב הערים יש שוק. נכון. כן. בעיקר אבל בערים הגדולות. נכון. אבל דרך אגב, אם עירייה רוצה, יכולה מחר להקים שוק, מודרני כמובן, שהוא מקורה והכל, ולהקים דוכנים יפים, ושירותים נגישים, וחנייה, ולתת לזה מענה. בסוף גם זה אחלה ביזנס של נדל"ן, כן? לקחת איזשהו מבנה של 2 דונם בנוי, נגיד 2,000 מטר מרובע, לחלק את זה לבסטות ולעסקים כאלה מגניבים, מקום לדגים, מקום לפירות וירקות, מקום לכל הדברים האלה. אחלה, מגניב, אחלה עסק. גם העירייה תרוויח מזה שכירות, לא תרוויח 100 שקל למטר, תרוויח 60 שקל למטר, אבל תיתן מענה גם לתושבים, גם לעיר.
אחלה, מגניב, ולא יצטרכו לצאת החוצה. אני מכיר המון אנשים שנוסעים לשוק תלפיות, לעשות קניות, כי הם אוהבים שוק. נכון, הם אוהבים את החוויה. אוהבים את החוויה של השוק. יש את החוויה הזאת. מעניין. ותראה איך השוק תלפיות מאוד התפתח עם כל המסעדות. וגם העירייה דרך אגב, עשתה מהלך, שהכניסו ושיפצו את המבנה, אומנם לקח להם נצח, וזה נראה עדיין, בעיניי, לא הכי טוב שיש, אבל זה יותר טוב בטוח ממה שהיה, וזה מעניין, כי בשנים האלה באו ועשו מהלך בשוק עירוני, שזה חשוב לא פחות. נכון, נכון. חסר לנו גם קאנטרי קלאב, שמעבר לבריכה שיש בטירת הכרמל, אתה יודע, שיש לך מקום לחדר כושר, מקום גדול, עכשיו, פתחו לפני שנתיים את הספייס, שזה, אני מנוי שם, שהוא אחלה חדר כושר, אבל זה לא קאנטרי. זה לא קאנטרי. בחיפה יש קאנטרי. כן, אני לא זוכר איך קוראים לזה, זה היה אז... גלי ים. קוראים לזה עכשיו גלי ים. פעם זה קראו לזה ספורטן. ספורטן, נכון. מקום חמוד, גם שם הייתי מנוי לפני כמה שנים. גם לי היה מנוי שם. יש לך בריכה, חדר כושר. ג'קוזי, סאונה וזה, כל הדברים האלה, זה אחלה. כן, נחמד ממש. טוב, אז אולי מישהו ישמע את הפודקאסט הזה ויחליט לעשות איזשהו שינוי, או שהיזמים שהם בונים את העיר מחדש, זה מה שהביא את השינוי. אני מאמין שמתישהו זה כן יגיע. לאט לאט זה נפתח, הנה, עוד מעט יפתח לנו מרכז מסחרי בשכונת החותרים. לא רק בשכונת החותרים, יש לך את הפרויקט של עמרם אברהם בהרצל. כן, אבל אני מדבר כרגע על עכשיו, בשכונת החותרים הולך לפתח לך ממש מתחם גדול יחסית, עם רשתות, מקדונלדס נכנס לשם, ועוד כמה רשתות, ששם זה באמת מתחם שהוא ממש מרגיש מתחם, כמו אתה יודע. מתחם מסחרי. מה זה בהגדרה שלי מתחם? שכאילו יש את החנייה באמצע כמו זה. וחנויות. וחנויות מסביב, אתה מבין? זה בהגדרה שלי. לפי זה לא ייבנה בצורה כזאת. אם אני לא טועה, זה ייבנה בצורה של מבנים. של 3 קומות בסדר. כל מה שייתן פתרון, גם דרך אגב, אסור היה לפתוח שם איזה מתחם מפוצץ, כן? כי בסוף לא הגיוני שיבואו ביום שבת או לא יודע אם זה פתח ביום שבת או לא, אבל לא הגיוני שיבואו מכל הארץ והתחילו להיכנס לתוך שכונת מגורים צפופה גם ככה. אלפי רכבים בשביל ליהנות ממתחם כזה או אחר. אז זה מתאים להיות מתחם עירוני, לא יותר מזה. אבל מגניב. אבל יש לנו את הפרויקט בהרצל, שעמרם אברהם עושה, ויש את הפרויקט הענק של שתית בכניסה לעיר, שהם עושים, ויש עוד כמה מתחמים שעתידים לצאת לפועל, וכל אחד מהם ייתן מענה לדברים שחסרים בטירת כרמל, וטירת כרמל מוכיחה שהיא בעצם משנה את הפנים שלה כל שנה. חד משמעית. וזה יפה, וזה לא מובן מאליו. עיריית חיפה מחכה המון שנים לעשות שינויים מהותיים, ולא תמיד מצליחה. וגם אם היא מצליחה, זה במקומות נקודתיים מאוד. כן. בוא נדבר לפינה הגבוהה שלנו, פינת העסקאות. פינת העסקאות. תן לנו עסקאות. מה שהיה לאחרונה בחיפה, ומה שהיה... תתחיל בטירת כרמל. טוב, נתחיל בטירת הכרמל. היה לנו עסקה האחרונה ברחוב מנחם בגין 26, זה בשכונת החותרים, קומה 8, 4 חדרים, 110 מטר בנוי, ב2 מיליון ו10. 4 חדרים. כן, 2 מיליון ו10. יפה. אני מכיר במקרה את הדירה הזאת, ראיתי אותה. כן, אני יודע על מה אתה מדבר. דירה יפה, היא גם משודרגת. שימו לב חברים, משהו חשוב והערה קטנה חשובה, שאנחנו מדווחים על עסקאות בעצם בפודקאסט הזה, זה עסקאות שנלקחו מרשות המיסים. העסקה יכול להיות שהיא נעשתה לפני חודש, חודשיים, אבל היא דווחרה בעצם רק ממש לאחרונה שאנחנו מצלמים את הפודקאסט, אנחנו מסתכלים בבוקר של הצילום של הפודקאסט ולוקחים את העסקאות האחרונות שנעשו בעיר. נכון. במקרה זה נמכר לפני משהו כמו חודש וחצי, חודשיים אולי. מחיר יפה. מחיר יפה. מחיר יפה. אבל הדירה גם יפה, וגם יש לה נוף ים, וגם היא 4 חדרים טובה, וגם היא משודרגת. לנו באותו בניין יש בקומה 6. 4 חדרים. 1,950,000. דירה לא פחות טובה, נקודה. אז ככה לסבר את האוזן, שיש לנו עסקה טובה, מי שרוצה שיבוא. עסקה נוספת שקרתה בין, שזה מעניין מאוד דרך אגב. יש לנו עסקה נוספת בענפה 24, קומה 5, 5 חדרים, 155 מטר, 2,110,000. נכון. לי זה נשמע חריג. נשמע חריג מבחינת המטר. המטרים. המטר. יכול מאוד להיות שזה 140 מטר ומרפסת 15. אם אני לא טועה, בדירות האלה הן קצת יותר קטנות. יכול להיות שפשוט בחישוב... בחישוב הדיווח שהעורך דין עשה... הוא חישב אולי... או לפי ארנונה.
או ארנונה, אז הוא חישב, אוקיי, עם החניות, תופס ארנונה. עם החניות והמחסן וכל הדברים האלה. בגלל זה צריך לשים לב. אם יש עסקאות חריגות, בסדר? עכשיו, מי שבן אדם רנדומלי, הוא לא ידע לזהות את זה. נכון. אבל בגלל שאנחנו אז מה יקרה אם אני באדם עכשיו שיש לי דירה של 5 חדרים, 150 מטר, 147 מטר? אני אומר, בוא'נה, מה זה? זה השווי של הדירה שלי? לא, הדירה שלו שווה 2.5 מיליון לפחות. אז צריך לשים לב ולהבין מה יש בשוק. אז אנחנו כאנשי נדל"ן, בגלל שאנחנו מכירים את הדירות ומכירים את הבניינים, אז נדע להגיד לך מטראז' וזה. כן, יאללה. חיפה. חיפה, סעדיה פז, 10, קומה שלישית, 3 חדרים, 1,500,000. יפה. שער העלייה, פינוי בינוי. עסקה רגילה, אין משהו להגיד. מתחם של נקסט אורבן, יפה מאוד. ועוד עסקה בכרמל, פרויד 20, קומה 1 פלוס 2, כנראה זה דופלקס. זה דופלקס. 5 חדרים, 104 מטר. 2 מיליון שקל. 2 מיליון שקל. מה דעתך? פרויד, ציר ראשי, אני אישית לא הייתי גר שם לעולם, אבל כל אחד וההחלטות שלו בחיים. כן, יש שם אחלה נוף. יש אחלה נוף, זה אין ספק. אבל בכל הציר של הכרמל כמעט יש אחלה נוף. כן, תאמין שכן. יאללה חברים, תודה רבה שצפיתם. תודה רבה לכם. סיימנו. נתראה בפרקים הבאים, שיהיה לכם אחלה יום. ביי, להתראות.